כמה זמן לקח לכם מהרגע שפגשת את אשתך או את פגשת את הבעל שלך ועד הרגע שהחלטתם להתחתן? יום? יומיים? שיווק זה אותו דבר. מי שמצפה שהלקוח שלו יראה פוסט בפייסבוק ותוך דקה יתאהב בו ומיד יחתום על הצ'ק ויהפוך להיות לקוח שלו, טועה. שיווק זו מערכת יחסים לכל דבר. יש בה היכרות, אחר כך יש חיזור הדין, אחר כך יש הרגשה טובה ביחד, ורק בסוף הלקוח הופך להיות לקוח שלכם. אז אם אתם חושבים שאתם יכולים למכור ללקוח, אתם טועים. לפתח מערכת יחסים כנה ואמיתית עם מישהו בשלבים, זה שיווק אמיתי. עכשיו תארו לכם שמישהו יושב איתכם מדייט ראשון ואומר, אני אוהב אותך, אני רוצה להתחתן איתך, מתי זה קורה? זה לא עובד. לאט, סבלנות, שיווק. כמה זמן לקח לכם מהרגע שפגשת את אשתך או את פגשת את הבעל שלך ועד הרגע שהחלטתם להתחתן? יום? יומיים? שיווק זה אותו דבר. מי שמצפה שהלקוח שלו יראה פוסט בפייסבוק ותוך דקה יתאהב בו ומיד יחתום על הצ'ק ויהפוך להיות לקוח שלו, טועה. שיווק זו מערכת יחסים לכל דבר. יש בה היכרות, אחר כך יש חיזור הדין, אחר כך יש הרגשה טובה ביחד, ורק בסוף הלקוח הופך להיות לקוח שלכם. אז אם אתם חושבים שאתם יכולים למכור ללקוח, אתם טועים. לפתח מערכת יחסים כנה ואמיתית עם מישהו בשלבים, זה שיווק אמיתי. עכשיו תארו לכם שמישהו יושב איתכם מדייט ראשון ואומר, אני אוהב אותך, אני רוצה להתחתן איתך, מתי זה קורה? זה לא עובד. לאט, סבלנות, שיווק.